نیره کهیلو انی صف صف میکبل شکلات این صفی نخلی خلطو ادنتخ انی خوشبت شه این دخم از پیک نزلیم به چنار ازم؟ لو، اترسی ات اکل انی لا اکلکل شم دوار؟ اوی تیره، ما شویم شکلات لو بسدر؟ اوزه است וואו, יש לנו פיצוץ שוקולד. דרך אגב, כל הפנים שלך עכשיו בשוקולד. גם אצלך. מוזר, אפילו האייפון שלי הפך לחום כמו שוקולד. תראה, זה שוקולד. טעים דרך אגב. באמת? זה לא יכול להיות. תני לי לנסות. נכון, פצצת שוקולד. וואו, תראה, זה זהב אמיתי. גם לי יש אותו הדבר. תראי, למי מאיתנו יש שוקולד? המציל שלי מריח טעים, אז אני מקווה שיש לי. ובכן תנסה. נכון, יש לי שוקולד ואני לא צריך שום זהב. כן? אולי גם לי יש שוקולד? צריך לבדוק. איך? שוקולד? אהבת את זה? לא, תראי, השיניים שלי נשברו. איך אני אמורה לחיות עכשיו? כן, עשית דברים. אבל אל תדאגי, יש לי תוכנית. אף אחד לא יודע, אבל אני בעצם רופא שיניים. תפתחי את הפה שלך, אני אטפל בך מיד. אני לא צריך את השיניים שלך, יש לי רעיון טוב יותר. תני לי את הזהב. וואו, תודה רבה לך. אין בעד מה, אני עדיין רופא. בוא נפתח עם העיניים עצומות, אז יותר כיף. אלכס כל כך תמים? או לא, אני בהחלט לא אוכלת פלפל חריף. אבל אלכס יאכל בהנאה. אלכס, הגיע הזמן לפתוח. וואו, יש לי פלפל שוקולד. או לא, יש לי אחד רגיל. או, בטח חריף מאוד. אבל אתה צריך לדעת את זה. בינתיים אני יכולה לטעום את הפלפל למתוק שלי. יש לי פלפל שוקולד. כנראה שעכשיו אני צריך לטעום את הפלפל שלי. מוזר, הוא בכלל לא חד. תראי, אז הוא משוקולד. אז אם יש לי שוקולד, מה יש בפנים אצלך? ברבי? מה זה? אה, זה פלפל חריף, תצילו! אני אפילו לא יודע איך לעזור לך, למרות שהמים צריכה להציל אותך. אה, היא לא יודעת, זה רק מחמיר! אז חכי, אני כבר חוזר. בזמן שאתה הולך, אני יכולה להתמודד עם זה בעצמי. תרסי סדר לי. הנה, במיוחד בשבילך, ואצי דלי שלם של חלף. עצום את עינייך. לא! קיביתי את זה בלי חלב שלך. וואו, פופ איט, זה מגניב. אפשר לתקוע ולהרגע. אני מסכימה, אני אוהבת פופ איט. אבל אתה לא חושב שזה מוזר ששנינו תוקים בזה? אחד מהם אמור להיות משוקולד. אבל אני אפילו לא יכולה לנשוך את שלי, תראי, יש סימן אליו. סימן שאלה? יש לי גם אחד על אחד מהכפתרים. בוא נלחץ. זה כבר עניין אחר. עכשיו יש לי לא רק צצו או גומי, אבל גם כל השוקולד. בפנים אגב ליטרים שלמים של שוקולד. שוקולד כל כך טעים, בטוח חלבי, אהוב עליי. יש לי רעיון איך לשלב שוקולד ופופ איט. פופ איט זאת הצורה הנהדרת. אפשר לשים בה שוקולד ולקבל את החביסה היפה בצורה לא רגילה. בשביל זה רק צריך מקרר. זהו זה. עכשיו יש לי פופ איט שוקולד. מגניב וטעים מאוד. תני לי לפחות לנסות את זה. בטח שלא. אני יכולה לעשות את זה בלידיך. ואתה שף וקנה כמה טעים לי. חמדנית. אם כי למה אני יושב כל כך הרבה זמן, גם לי יש קולה אפשר לשים אותה לתוך פופ איט ולקבל משהו טעים. העיקר לא לשכוח לשים את פופ איט הזה במקרר. מה יכול לצאת מכל הרגילה? עכשיו תגלי. אה, זה כואב. תראה מה עשית. לא התכוונתי, פשוט מיארתי כל כך ורציתי לטעום את סוכריית הקוקה קולה, הטעימה שלי. זה כל כך טעים, תן לי לנסות. כמובן, אני לא חמדן.
חוץ מזה סוכריה על המקל הזה דביק מדי. אני מעדיף לאכול את השוקולד שלך במקומו. אוקיי. ולידי את עדיין לא יכולה לצאת מהממתקים. ברוך שאת זקוקה לעזרתי. אני חושב שזה היה כיף. אני מסכימה. הנה, הקקטוס ממש בזמן. גם לי יש קקטוס. הם בטח כל כך קוצניים. איי, זה נכון, מאוד קוצני. כן, אז אני צריכה לבדוק את קקטוס שלי ולא לדקור. נכון, אפשר פשוט לטעום את המחט. כמה טעים! זה לא מחט, זאת העוגיה טעימה מאוד. ויש כמה מהם. האחרון שלי. לא, הקקטוס שלי נשאר לי לא מחצים, אבל אני מקווה שהוא טעים מספיק בעצמו. פשוט מפואר. כמה השיניים החומות שלך? פחות לדבר, לאכול יותר. הקקטוס שלי הוא אמיתי, אז זה לא כל כך קל לאכול אותו. אבל יש לי רעיון טוב מאוד. כדי שהמחצים לא הפריעו לי לאכול, צריך לגלח אותן. זהירות! כל הזה ולאף ישר לתוכי. אני מצטער, לא שמתי לב. עכשיו נשאר לי קקטוס ללא מחצים. אבל למה לנשוך אותו ככה אם אפשר לנסות לקחת ממנו את האמיץ הכי טעים? איחס, זה נורא. אני רוצה לנסות, תן לי את זה. כן, תשתי את הכל. אוי, איחס, אני עומדת להקי. הזהרתי אותך שזה מגיל. זה האמיץ הכי גרוע שניסיתי. יש, אייפון חדש. אם יש לך אמיתי, זה אומר שיש לי שוקולד. כן, נכון, הוא 100% משוקולד. תראי, זה האייפון הראשון בעולם שמתכופף. בנוסף, אכיל וטעים מאוד. אתה חושב שהאייפון השוקולד שלך מגניב? לא נכון. מגניב זה כאשר אפשר לעשות כך שכל הממתקים יופיעו מולי. כל מה שאני רוצה יהיה על הצלחת שלי. אפשר גם לי לנסות את זה? לא, אני רוצה לאכול את כל הממתקים האלה בעצמי. אוי, אני לא רוצה לאכול את ג'וק. אלכס, בבקשה. עבור חבר, אני לא מרחמת. תודה, ענקית. אה, ג'וק, תצילו! איחס, מגיל. הג'וק הזה ממש מגיל. ועכשיו הוא על הראש של אלכס. מה? לא, אני לא אתן לאכול אותי, יצא החוצה. טיפלנו בו. וכגמול, יש לי עוד הרבה ממתקים שונים. וואו, ברבי, תראי. זאת מצלמה אמיתית. תקשיבי, תצלמי אותי פעם אחת. אני רוצה תמונה מגניבה לעצמי. קדימה, יצא טוב מאוד. אלכס, תוכל לצלם אותי עכשיו? אני רוצה גם תמונה מגניבה. קל. זה היה ממש מצחיק. הייתי אפילו אומר מצחיק. מצחיק? תראי לי, מהר. לא, למה אתה כל כך? צילמתי אותך יפה. וואו, אין זמן להיות עצובים. יש לי מצלמה משוקולד. אני טועה כמה היא טעימה. ראית את זה? היא הפכה את משקפיים לשוקולד. לא רק ראיתי את זה, אני גם אוכל את המשקפיים האלה. אני מניחה שלא תשאיר לי אפילו את חציכה, אבל זה בסדר. אז אני אהפוך את הנעליים שלי לשוקולד. זה רעיון מגניב. וואו, עכשיו הנעל הישנה שלי הפכה לשוקולד טעים. זה כל כך מגניב. אני יכול לפחות לקחת ביס? בבקשה, בבקשה. ואני אתן לך המצלמה שלי. לא, אתה לא יכול. אז אני אגנוף את המצלמה שלך. אתה לא יכול. אוי, מה קרה? נראה שהברבי המפטפטת לא תגיד לי את המילה עכשיו. אני יכול אפילו לאכול את כל זה, ושום דבר לא יקרה לי. זה כל כך מגניב ודעים.
אז קודם כל אני לוקחת את הגלידה ונילה ושמה את זה לתוך הבלנדר. מה עוד אני צריכה? או לא, יש כאן גלידה מסריחה. הכל ביחד להרבב. משהו יפה יוצא. צבע כחול מגניב, אבל לא נעים בכלל. אני שמה את זה לתוך המכונת גלידה. כן, הנה, גלידה מוכנה. צריך לקשט את זה. הגלידה הזה אמורה להיות עם תולעים מגיל. אני שמה את זה לכאן. אז עכשיו אני אעשה משהו טעים. אני לוקחת את הגלידה אדומה. עם מה אפשר לעשות שילוף? נכון, עם הג'ל הזה טעים. קצת צבע כחול, קצת צבע אדום. אמור להיות דם מגניב וצבע סגולה. כן, יצא לא סגולה, אבל עדיין יפה מאוד. עכשיו אני שמה את זה לתוך המכונה שלנו. זה כל כך מגניב וצבע פשוט מדהימה. וגם אמור להיות דם טעים ולהוסיף קישוצים. הם עומדים סמדים, שמה את זה לכאן. מעניין, מי מקבל מה? אני רוצה להיות ראשונה, כן? יש! וואו, זה טעים מאוד. אני גם רוצה. מדהים, גלידה טעימה. ויש כאן ופל מגניב. אני רוצה ללקק את האצבעות. תודה רבה. עכשיו את אוכלת. בסדר. יחס. לא, אני לא רוצה לאכול את זה. תאכלי, תאכלי. את צריכה. יחס מגיל. גלידה מגילה, אני הולכת להקיע עכשיו. אני לא רוצה. צריך לסיים מהר. וואו, איך את אוכלת את זה? מגיל. אני לא יכולה יותר. אני מתה. את מצחיקה? עכשיו יהיה משהו מגניב. אני לוקחת את הגלידה, את זה, בשביל הרעיון שלי. עם מי לעשות שילוף? אני אקח חרדל. יש כאן גלידה עם חרדל, זה אמור להיות משהו מבריק. הצבע אמור להיות יפה מאוד, אבל דם מגיל. מעניין, מי מקבל את זה? אז אצלי הכל מוכן. הגיע הזמן לעשות גלידה מזה. כן, נכון, צבע מדהים. ואני אגשת את הגלידה הזו בעזרת האוכל חתולים. מגיל, שם את זה לכאן, ועכשיו אני עושה משהו יותר טעים. יש כאן גלידה עם שוקולד, זה מה שצריך. אז צריך להרבך את זה עם משהו. יש כאן רודף דוזים, זה אמור להיות טוב יותר ביחד. הגלידה אמורה להיות מדוקה ומעוררת שעבון. עכשיו מערבב את הכל, יש כאן טעם מדהים. כן, זה מה שצריך. שמה את זה לתוך המכונית שלנו. הגלידה הזו אמורה להיות הכי טובה. ואני גם הולכת לקשט את זה בעזרת כל מיני דברים מדהימים. גם יפה וגם טעים. הנה, עכשיו אני שמה את זה לכאן. מי מקבל את זה? מעניין. אז בואו נעשה ככה. אחרי 2-3, אני ניצחתי. בואו נראה מה אני קיבלתי. זה נראה טוב. או לא, תאיצי. מה זה הג'יפה הזו? סיוט. אני לא יכולה לטעום את זה. תאכלי, תאכלי. בסדר. יש כאן אוכל חתולים. אכלתי את זה. עכשיו את. בסדר. כן, זה מה שצריך. אני מקבלת משהו טעים מאוד. יש כאן שוקולד. כן, אני אוהבת את זה. אני יכולה לאכול את זה. עכשיו אני לוקחת את הגלידה ונילה. זה קל. וגם צריך להוסיף משהו עוד. יחס, יש כאן דגים. מגיל. אז אני שמה את זה. אף פעם בחיים לא עשיתי גלידה עם דגים. וגם אני אקח ברוקולי. מעניין, מה זה יהיה? אם פשוט מסתכלים, זה גם אמור להיות טעים, אבל אני יודעת שזה אמור להיות מגעיל. הגיע הזמן לקשט.
מרשמלו. בדרך, בנות תחשבו שזה טעים מאוד, אבל זה מגיל מאוד. אני שמה לקופסה. אז עכשיו אני אקח שוב גלידה ונילה וערבב משהו די. לא, אני לא רוצה. אני אקח שוקה. אמור להיות גלידה עם התשוקה, וזה גם יהיה בצבע ירוק. שם את זה לתוך המכונית ויעשה את הגלידה. גם משהו טעים יהיה. אולי זילוף הזה. זה נראה מדהים, אבל דם, עדיין אני אומרת שזה מגיל. הכל מוכן. אני יכולה להיות קודם. מה זה שם? זה כל כך טעים וכל כך יפה, צריך לדום. מה זה? אתה מגעיל. לא טעים? טוב, אני צריכה לאכול הכל. כן, זה מגעיל. יש כאן טעם של עשבים. מה מחכה לי? זה יפה עם מרשמלו. טעים. לא, לא, טעיתי. ג'יפה, אני הולכת להקיד. תאכלי, תאכלי. אני לא יכולה. יש כאן טעם דגים. תאכלי. אני אנסה. אי אפשר לאכול את זה. בוא נראה מה יש לנו כאן. יש לי רעיון. אני אקח את הגלידה הרגילה, כרגיל. וגם אני אוסיף בצל אדום בשביל הדם בצבע, מה שצריך יותר מדי. ובטח צריך לשים נוטלה. אני חושבת שזה לא יעזור בכלל לגלידה הזה, כי זה כבר עם בצל. צבע פשוט מדהימה, אבל הדם לא, לא צריך לדום את זה ולהריח. אגב, עכשיו אני אעשה את הגלידה. כן, סגול, כל כך טעים. וגם אני אקשט בעזרת המרמלדה כדובי. זה מגעיל מאוד. אני שמה את זה לכאן. מה אני אעשה עוד? אני אקח את הגלידה כקשת. אמור להיות טעים. ועכשיו אני מוסיפה רגלי העוף האלה. קצת קוקה קולה, לא עברית. אני יכולה לשים הכל. ככה יותר טוב. נכון. הפעם אני גם רוצה להוסיף את הקשו. זה כל כך מגעיל. זה אמור להיות שחור. לא הייתי רוצה לטעום את זה. אז הגיע הזמן לשים את זה לתוך המכונת גלידה שלנו ולעשות גלידה. זה נראה מעניין. אני אקשט בזילוף. יש כאן זילוף לבן וגלידה שחורה, מגניב, אבל הדם. בנות, תתכבדו. 1, 2, 1, 2, אני. טוב, מה אני קיבלתי? זה נראה יפה. ומה הדם? לא, אי אפשר לאכול סיוט. זה מה שצריך. טוב, בסדר. עכשיו אני יכולה לאכול אותך. מה יש כאן? מה זה? אופן קוקה קולה, אני לא מבינה. עכשיו את אוכלת. יש טרי, יש כאן סגול ודובים ומרמלד. לא, איזה סיוט. מה זה עם הפנים שלי? אני לא יכולה לאכול את זה. את צריכה. טוב, בסדר, אני צריכה לאכול את זה עד הסוף, ג'יפה הזו. אני הולכת להקיא. ייחס. ביי ביי. אז יש כאן כל כך הרבה דברים מגניבים. קודם כל אני לוקחת את הגליד הלבנה עם ונילה. עם מה אפשר להרבך את זה? יש כאן משהו טעים. אני אעשה משהו עם גיאות אוריו, זה מה שצריך. אבל אני גם אוסיף נגנס. זה יהיה מעניין. אני ארבף הכל. זה יהיה טעים מאוד. זהו מגניף. אבל אני חושבת שטעם לא משהו בכלל. נגנס זה טעים, אבל עם שוקולד בכלל לא. עכשיו אני שמה תפוח אדמה. כן, מגניף. משהו מעניין. בגלידה הזו אני אעשה ככה, אני אקח את השוקולד, כל כך טעים, וגם אני שמה תותים, אך
הכי טעים. אני שמה הכל מה שיש לי. זה אמור להיות נהדר. וגם אני רוצה להוסיף סושי הזה. מעניין, מה יהיה? אז צריך להרבט הכל כמו שצריך. הטבע יצא נהדרת, אבל אני לא רוצה לטעום את זה. עכשיו צריך לעשות גלידה. והקשת. אולי הקשת בשוקולד. ככה זה יהיה טעים מאוד. אבל בטח לא טעים. הנה, ריח מוזר. אפשר לאכול? בואו נראה. מי מקבל מה? את, עכשיו. טוב, בסדר. זה נראה מעניין. בואו נדום. לא משהו, לא יכולה להבין. זה לא מגיל, אבל עדיין מוזר. את אוכלת. טוב, אני אדום עכשיו. יש כאן שוקולד? אבל טעם מוזר. אולי אני אדום את זה, או אכול. אני לא הבנתי את הטעם, את הבנת? אני... צירי, אנחנו אכלנו ביחד, ממי. וואו, לברברה יש מזל, יש לה צלחת שלמה של פופקורן. לניקי יש קצת פחות, אבל זה לא מרגיז אותו. אבל ג'ולי לא מצליחה, רק דבר אחד. ג'ולי, תתחילי. יש לי רעיון. איפה המקלחיים שלי? בדיוק מה שצריך. התברר מהר מאוד וטעים. מגניב, אני הבא בתור. אני אכין את הפופקורן הזה במהירות. וואו, ניק, לא אמרת שאתה שף. תכתבו את המתכון. לוקחים מחבת ושופכים לתוכה את הגרגרי פופקורן. מחכים כמה דקות ונהנים. וואו, איזה פיצוץ, בנות, תזהרו. וואו, ניק, זה מתכון נפץ באמת. יש לי דרך להכין פופקורן. אנחנו מערבבים קולה עם רודף טבסקו ונותנים לחבר הכי טוב לשתות. מה קרה? למה הוא שורף ככה? זה מה שצריך, תודה ניק. חם חם. כמה טעים. וואו, כמה לברברה וניקי יש שני ריבה, אבל לג'ולי יש רק אחד. כל כך מעט. לוזר, ניק, אם לא שמת לב, ג'ולי לא במצב רוח של בדיחות, אז קבל את זה. למה להילחם מיד? אני אצטרך לנקום בך. ניק, מה אתה עושה? לזחות קטשופ על העין? איכס, איזה סיוט. ג'ולי, אם את רוצה, את יכולה לאכול את העין שלי. מה? זו באמת העין שלך? כן, קחי את זה. תורידו אותו ממני. ברברה, תזהרי, אכלת את העין של ניק. אני אציל אותך, זהירות. כוס קפה ממריץ בבוקר זה מה שצריך. עצור, מה זה? עין, אתם צוחקים. עכשיו תורי. כמה טעים, אני מוכנה לאכול אותם עד הנצח. וואו, זה צהבון. תורי. מפעיל את מצב טורבו. טעים. וואו, ניק, אכלת בבת אחת. למה שלא תתחלק בבנות? הם כל כך רעבים. רק אחד, בבקשה. ניק, אי אפשר לאכול כל כך הרבה עיני ריבה באותו זמן. מאוחר מדי, עכשיו אתה יכול לראות את כל הפרנקים של בנות. איכס, אני לא אוכלת כל כך הרבה. תורידו אותם ממני. רק אחד, אני יכול להתמודד עם זה. מה זה? חבר'ה, אתם יכולים לעשות את זה? אני אתחיל קודם. ברברה, זה זרע, לא צריך לאכול, צריך לשתול. תיזהרו. ברברה, תראי איפה את זורקת. אני אשתול אותך עכשיו. תגדול. למה זה לא גודל? ברברה, צריכה לחכות קצת, תני לו זמן לגדול. אני אתחיל. העיקר לאכול מהר כדי לא להרגיש את הטעם. איכס, זה מגיל. אני זקוק בדחיפות לשכוח את הטעם הזה. זה מה שצריך. אני אקח, אני צריכה להשקות את הפרח שלי בדחיפות. סליחה. רעידת אדמה. מתחבים. אל תפחדו, זה רק נטף זרע של ברברה. עכשיו לברברה יש שיח ברוקולי משלה. חחחח. זה מגיל, אני שונאת ברוקולי. נורא. ברברה, את צריכה להתרחץ. ואת צריכה לאכול את ברוקולי שלך.
לא, לא ברוקולי, למרות שיש לי רעיון איך להיפטר מהם. תראו, יש תמנון. ג'ולי, את יודעת שכל רמאים מקבלים עונש. במיוחד ניק כבר הכין את זה בשבילך. זה היה דעים. תקחי עוד. לא, זה מגיל. בפעם הבאה את לא תרמי. וואו, צ'יפס, כל החבר'ה כל כך מתרגשים. אחרי הכל זה טעים מאוד. אמנם לא לג'ולי אין מזל, יש לה רק תפוח אדמה אחד. כמה טעים. אבל כל כך מעט. אני רוצה עוד. עכשיו תורי. ברברה, תתני לי כמה תפוחי אדמה. מה? לפחות תפוח אדמה אחד. בטח, תקחי, הנה. תפסתי. תחזיקי מעמד, אני אעשה לך מלחמה. ג'ולי מכינה לברברה את קטשופ החריף מאוד. זה אכזרי מאוד. חריף. למה אני? הנה לכם. ברברה צריכה להירגע עכשיו, אבל לא בקטשוק אחרי הכל. עכשיו טוב. בסדר. יש לי מספיק קטשוק. ניק, תשגיח על התפוחי אדמה שלך, אחרת לא תישאר לך כלום. מה? טעים מאוד. תודה ניק. אכלת את כל התפוחי האדמה שלי. הנה לך. ניק, אל תתייאש, בפעם הבאה תהיה קשוף יותר. וואו, חבילת פרינגלס גדול. איזה מזל לניק, לברברה יש פירמידה שלמה. זה נהדר. לג'ולי יש רק אחד, והיא כל כך קטנה. אנחנו ניתקו את זה עכשיו. זה יותר טוב. זה טעים. ניק, מה קפוע? תורך. מה? הם לא נפתחים. זהירות, לא תשבור את השיניים. כנראה שאתה לא מקבל פרינגלס. במקרה הזה יש מסור. זהירות, הם לא צנצור אותנו. תראו. ניק, תפתח את הפה שלך, הצ'יפס בדרך אליך. טעים, סוף סוף. זהירות, ניק, תתכופף. ניק, אתה בסדר? כנראה שלא. אבל בסדר, אני אתחיל לאכול את צ'יפס שלי. וואו, ברברה, זה צעבון. תיזהרי, תראי לאן זורקת. כואב לי, טעים. מה פספסתי? ניק, תישאר מתחת לשטחן, יהיה טוב יותר. ברברה, ביצע כאן צצה. ג'ולי, תתכופפי, בפעם השנייה אני לא מאמינה בזה. וואו, ואת מוכנה? זהירות, יש פה בנייה. ברברה, תחזיקי את המגדל טוב יותר. עבד. מה קרה? ג'ולי, שוב יש לך דבר אחד, חסר מזל. לא כמו ניק. יש את צלחת שלמה של סקיטלס. וואו, ולברברה יש סט של כל הצבעים. רק אחת וכל כך קטנה. שקט, יש לי רעיון. ג'ולי, אני לא בטוחה שזה יעבוד, אבל אמור לנסות. וואו, איזה יופי. זה יותר טוב. וואו. כמה טעים. זה נהדר, אני מוכנה לאכול סקיטלס לנצח. וואו, מניף. ניק, תורך. תראו איך אני אכול. וואו, אתה מלא הפתעות.
אבל אתה צריך להתאמן קצת יותר. או לא, סקיטלס שלי. למרות שאני יודע למי יש עוד הרבה סקיטלס, ניק לא חושב שהברברה תאהוב את הרעיון שלך. העיקר שהיא לא תשים לב. אוץ', תורידו את הידיים שלך. עם איזה טעם כדי לי להתחיל? מזה או מזה? אני לא, לא, רוצה מזה. אני לא יכולה להחליט. ידעת. מה זה? הגרלה, שתעזור לי לבחור צבע. פותחים, בולי פה, מה שצריך. ירוק, אני אתחיל ממנו. אוקיי. כמה טעים. אני מתה על סקיטלס. אני רוצה לטעום את כל הטעמים בבת אחת. כמה טעים. אני טועה, מה יש כאן? מה זה? וואו. וואו, זה ממתק ענק של סקיטלס. וואו, כמה היא ענקית וכנראה טעימה להפליא. זה נכון, טעים מאוד. וואו, היא עם ההפתעה. בנות, תראו את הידיים, יש מספיק לכולם. וואו, טריקס, זה טעים. אוקיי, החבר'ה כבר מחכים להתחיל אתגר. אני ראשונה. את יכולה להיזהר? יש לי רעיון. תחונו ג'ולי, זהירות, את הולכת לנסר את זה. מוכן. אופס. כמה טעים. אני יכולה לאכול אותם עד הנצח. ג'ולה, את כל כך מבולגנת, את צריכה להתרחץ עכשיו. אני הבא. וואו, הורדת את העטיפות הממתקים כל כך מהר. כמה טעים. אבל משהו חוסר. חלב חם, מה שצריך. וואו. וואו, זה קוקטייל שוקולד אמיתי. השילוב המושלם. עכשיו אני. וואו, יש לך קיר אמיתי של מקלות טוויקס. ועכשיו אני אבנה אותה מחדש. מאיפה חומרי הבנייה שלי? נוטלה, בדיוק מה שצריך. אני אבנה גורד שחקים אמיתי מטוויקס. ניק, לא היית צריך להשאיר את הבנות לבד עם המקלות טוויקס שלך. מה קורה? לא. ניק, אתה בסדר? אני חובש קלדה.